בטח, בטח, כן. כן, מתאים. הוא בהחלט מתאים. הוא מעולה, אין שום בעיה. אני הייתי בזה, ואני חרדית חיית, וזה בסדר. אין שם דמויות נשים וכאלה שירת נשים? לא, זה גברים. לא רואים בכלל נשים? אני לא זכרו לי שראו נשים, נראה לי שזה רק הגברים. זה יראו לי שם את ברכת כהנים, שהכהנים עושים. אז ככה, אין בזה שום נשים, וזה בסדר גמור גמור. אוקיי, בסדר גמור. איך אני מזמין? אז ככה, דרכנו בטלפון, ואז אתה משלם לי דרך השואה ויהיה לכם מקום.